אני יפה, לא כל כך. אני יוצאת למסע חסר מעצורים לחיפוש בן זוג. שלב א', אני מכניסה את עצמי לאתרי היכרויות שבאינטרנט, אני עושה מהפך ומצטלמת נועז יותר. המהפך מביא לתוצאות ואני מקבלת 1,320 פניות מגברים בגילאי... Get your coat and your hat. Leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to sunshine side of the street. Can't you hear the pitty-pat? והמצב שכל זה מה שיש לך, אין לך הכל, זה זוגיות. אני רוצה להרגיש תשוקה שאני כבר לא מרגישה סקס. אהבה וסקס עד המוות. מה מחכים אלו ומצפים אלו ומבקשים את הלי. פגשתי עד היום כ-40 גברים, אבל גילה, לא יודעת אם אני רוצה צעירים, אני לא יודעת מה לעשות עם צעירים. אני מאמינה שאם את תמיד אמצא ומוכנה לחפש בכל מקום אפשרי. שיהו עשה הוא הרב נועה, ותשי. רגע נפלא של אז. קרה זה רק הבא. ג'וסי מסנו, שיהו עשה סגשי. רגע כל הטוב, היה לה רגע טוב. יהיה לי נעים יותר להזדקן עם מישהו לידי. ותשי נו קוי קצדה ירים. 恋人は待っていてもやってこない。